מזמין לדברי פתיחה את הרב הגאון, הרב אברהם רביב. בבקשה, רב. להביא את הספר בבקשה אל שולחן הכבוד. בבקשה להביא את הספר אל שולחן הכבוד מסביב. תודה רבה, יישר כוח לכל הרקדנים. הרב אברהם רביב, בבקשה. ערב טוב. ברשות כבוד הרב הראשי לישראל, הרב הגאון, הרב יונה מצגר שליטה, ברשות האדמו"ר, בנם של קדושים, מורנו ורבנו רבי ברוך אבוחצירא שליטה, ברשות חבריי הרבנים, הנהלת בית הכנסת דבח, הרב שאלתיאל, הרב צבי סימנטוב, הרב הגאון הרב צבי סימנטוב, הרב בראל, קהל קדוש ונכבד. בית הכנסת דבח הוקם בהנחייתו ובהכוונתו של מורנו ורבנו מרן הראשון לציון הרב מרדכי אליהו, זכותו יגן עלינו אמן ואמן. מיום היווסדו של בית הכנסת מורנו ורבנו ליווה את בית הכנסת החל מצעדיו הראשונים עד להתפתחותו עד היום. מברכים בברכת ברוך הבא את ראש העיר מר ניר ברקת בכבוד רב. הרב שמואל זעפרני, ראש הלשכה של מורנו ורבנו, זכותו תגן עלינו. כפי שפתחתי ואמרתי, בית הכנסת צעד את צעדיו בהנחייתו ובהכוונתו של מורנו ורבנו, ובעיקר העיקרים במתינות, בענווה, בסובלנות, בסבלנות. זו הייתה הצוואה שלו, זו הייתה ההנחיה שלו להנהיג את בית הכנסת, להנחות את בית הכנסת. זה שנה שהוא לא נמצא איתנו, שנה ויותר. והלילה אנחנו מכניסים לבית הכנסת ספר תורה שנכתב לעילוי נשמתו של מורנו ורבנו. ספר התורה, כפי שאתם רואים, מהודר מאוד. כולו כסף וזהב ביחד. העיצוב של ספר התורה נעשה על ידי האומנית זהבה בנימין. בעצם בספר תורה, בעיצוב האומנותי שלה, היא בעצם נתנה ביטוי להנהגה, להנהגות ולאישיות של מורנו ורבנו. כתר התורה הוא בדמותו של בית המקדש. כמה אהבת ירושלים הייתה למורנו ורבנו. כמה אהבת ארץ ישראל הייתה למורנו ורבנו. אהבת התורה שלו היא הייתה ללא גבול. ימים ולילות חיטט את רגליו, הדיר שינה מעיניו כדי להנחיל, ללמוד וללמד את דברי התורה, דברי אלוקים חיים, בכל מקום ופינה שהוא נדרש לבוא, והוא בא לשם וחינך ולימד אותנו בלימוד התורה. זו הדרך של מורנו ורבנו, אהבת ישראל, אהבת תורת ישראל ואהבת ארץ ישראל. שלושת הדברים האלה. אני אספר לכם נקודה, מה זו אהבת ישראל, מה זו אהבת ארץ ישראל שהייתה לו. הוא היה פעם בארצות הברית, והתארח אצל איזה אחד היהודים שם, והביא לו פירות
הרב לא היה אוכל כל מיני מלכים, אבל פירות וירקות היה אוכל. אמר לו הגביר לרב, פירות כאלה אין לכם בארץ ישראל. אמר לו הרב, אם אתה מדבר לשון הרע על ארץ ישראל, אני לא רוצה לאכול מהפירות האלה. אתה יודע מה זה פירות ארץ ישראל? אתה יודע מה זה פירות ארץ ישראל? להגיד שאין לנו פירות כאלה בארץ ישראל, אני מוותר על הפירות שלך. איזו אהבת ארץ ישראל הייתה לו. כמה הוא בכה וכמה הוא דמע על עקירת היישובים בגוש קטיף. אנחנו נתכבד להזמין את כבוד האדמו"ר רבי ברוך אבוחצירא לסיים, ואנחנו מקבלים בברכת ברוך הבא את כבוד מרן הראשון לציון רבי שלמה משה עמאר שליט"א. זהו שער עם השכם מן הסופית לעולם ויבוא מלך הכבוד הכבוד אליי. זהו שער עם השכם מן הסופית לעולם ויבוא מלך הכבוד הכבוד אליי. יגאל. אנחנו מתכבדים להזמין את כבוד האדמו"ר רבי ברוך אבוחצירא ואחריו את הרבנים הראשיים לישראל לסיים את כתיבת האותיות האחרונות בספר התורה שנכתב לעילוי נשמת מורנו ורבנו מרן הגאון רבי מרדכי אליהו, זכותו תגן עלינו, אמן ואמן.
אנחנו מתכבדים להזמין לדברי ברכה את כבוד מורנו ורבנו האדמו"ר רבי ברוך אבוחצירא של ליטא. בבקשה כבוד הרב. ברשות רבותיי, ברשות מרנן ורבנן, כבוד מעלת ותהילת ידיד נפשנו ואור עינינו, הרב הגדול מעוז ומגדול, הרב הגאון הראשון לציון, רבנו שלמה משה עמאר, השם יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים, אמן כן יהי רצון. כבוד רבנו, אהובנו, מכובדנו, הרב הראשי לישראל, הרב הגאון, רבי יונה מצגר, השם יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים, אמן כן יהי רצון. כבוד הרב הגאון רבי אברהם רביב, אבא של בעל המצווה ורב השכונה, כבוד ראש העיר, כבוד מעלת ותהילת כל הרבנים החשובים, הגדולים והגאונים, כל אחד ואחד לפי כבודו מעלתו, אתה השם תשמרם וחצינה רצון תעטרם, אמן. כבוד כל האורחים שבאו מחוץ לארץ כדי להשתתף בהכנסת הספר תורה הקדוש הזה, שנכתב במיוחד לעילוי נשמת מורנו ורבנו הצדיק הגאון המקובל האלוהי רבנו מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו יגן עלינו, אמן. קהל קדוש ויקר, השם עליהם יחיו. כולנו באנו הלילה להשתתף בשמחת תורה, שמחת התורה של ספר תורה. כל רב גדול בישראל הוא ספר תורה מהלך, וספר תורה שנכתב לכבודו של ספר תורה מהלך בוודאי ובוודאי יש לו חשיבות מיוחדת. אנחנו נחזיק כתיבותה לאברך היקר שעשה ופעל ויזם את כתיבת הספר התורה הקדוש הזה, הרב צוריאל רביב, השם ישמרהו ויחייהו, וזכות התורה תעמוד לו, ובעזרת השם זכות רבנו מרדכי אליהו עליו השלום תלווה אותו, כי הוא היה קרוב לו מאוד. תלווה אותו ויצליח ויעלה בעזרת השם, ויעשה וימשיך בארגון שלו, ארגון החסד שלהבת, ובעזרת השם ילך מחיל אל חיל למען יתומים ואלמנות, למען עם ישראל הדלים, למען עם ישראל העניים, ולמען מוסדות התורה החשובים. חזק ואמץ, ויהי רצון שזכות התורה דווקא הלילה, ראש חודש אלול, חודש הרחמים, חודש ההתעוררות, אנחנו מתחילים אותו במצווה הגדולה ביותר של ספר תורה.
והלא חז"ל אמרו, וכתוב בתורה שכל יהודי ויהודי חייב בכתיבת ספר תורה, כמו שכתוב, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת ולמדה את בני ישראל שימה בפיהם. אבל מי שאין לו אפשרות ידע שמי שכותב ספר תורה ידע, הוא משתף עמו עוד מאות ואלפים של עם ישראל. על כל ישראל ערבים לזה. אשריך רבי צוריאל, ואשרי כל אלה שתרמו ויזמו את כתיבת הספר התורה החשוב הזה. יהי רצון שבזכות ספר התורה ובזכות כל הצדיקים ובזכות חודש אלול, חודש הרחמים, הקדוש ברוך הוא יאמר די לצרות עמו ישראל, ישלח לנו גואל צדק משיח צדקנו במהרה, ונזכה לראות בבניין בית קודשנו ותפארתנו, שבעזרת השם בקרוב מאוד ייבנה המקדש, ובקרוב מאוד יבוא משיח ויגאל את עם ישראל. וידוע לכולם, אין שום פתרון עם כל האויבים שלנו לבד משיח צדקנו. רצון שנזכה לראות את הגאולה השלמה במו עינינו, ובחיי מרן הראשון לציון ורבנו הרב הראשי לישראל, ובחיי כל הרבנים ובחיי כל עם ישראל, אמן כן יהי רצון. Jesus.
عرف مال اللي بيلا الجدول بنورا كفودك قدوش ريحي الملوكة بحسرها شوح